אבל קודם לא הזיז לך, עכשיו יותר... וואלה, הצחקת אותי. תגידי, לא עשית על הבת שלי. לא, זה לא עליי. אז מאיפה את אומרת? מה את רוצה מהם? אז איך זה לא עליך? אז מי זה? לא, כתבנו את זה ביחד. אה, באמת? מה את חושבת לנו כל דבר? מה, עזרת לה לצנזר? לצנזר? אמרתי לה לצנזר. איך השיר? חוץ מזה. איך זה?